טוב, סייעתא דשמיא, אנחנו היום נלמד בעזרת השם יתברך את תורה ק"א של רבנו הקדוש. זה שיעור מאוד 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 חשוב, מאוד מאוד חשוב. זה נקודה שהשתרשה מאוד מאוד היום, שאדם חושב שבחסידות לא צריך ללמוד תורה. יש איזה קליפה כזאת בעולם, שמישהו חסיד, אז הוא פטור מלימוד התורה, מישהו חסיד, הוא כל היום רוקד, הוא כל היום, איך אומרים, עושה כל מיני שמחה וריקודים, ומחיאות כפיים, וזה נראה כזאת כמו, כל היום הוא נמצא במקווה, יש כזאת קליפה, וכולנו יש את הקליפה הזאת. יש את הקליפה גם לחסידים, ויש קליפה גם בחוץ, שחושבים שחסידים זה, הם באו להקל מהשולחן ערוך, באו להקל, איזה יופי שיש חסידים, אז עכשיו הכל קצת יותר מותר, פחות נוקשה, יותר התחזקות, הכל בסדר, לא נורא, קמת בשעה 10, לא נורא אם אתה לא לומד תורה. וזו קליפה מאוד גדולה בחסידות. היום אני אראה לכם, אנחנו נלמד ביחד בעצם. אנחנו נראה מה ההבדל בעצם בין החסידים לליטאים. מה הנקודה של רבי נחמן מברסלב? מה רבי נחמן מברסלב הביא לדור האחרון? יש בזה איזו קליפה שהיא קצת טעות, לא בכוונה אנחנו עושים איזה, זו נקודה שהשתרשה בכולנו, ואנחנו נראה באמת מה החסידות הביאה לעולם, מה הנקודה של החסידות, למה צריך ללמוד חסידות, למה אני צריך ללמוד חסידות, מה ההבדל, הם אומרים תשמע, תלמד תורה, תשקיע בתורה, חסידים אומרים תפילה, זה נכון, זה לא נכון, החסידים שונים מהליטאים, אתה מסתכל על חסיד, אתה לומד ליקוטי הלכות, ליקוטי מוהר"ן, זה שונה מהקו הליטאי, מה רבי נחמן מברסלב בא להסביר, מה הוא בא להגיד, איזה טעות יכולה להשתרש בתור חסיד ברסלב, בתור חסיד, איזה טעות אני יכול להגיע, איזה קליפה אני יכול להיכנס בה. ואנחנו נראה היום זה שיעור מאוד מאוד חשוב, שכל אחד מכם יקשיב ויבין את הנקודה הפנימית, שמה החסידות באה לעשות, מה ההבדל בין ליטאי לחסידי, למה אני חייב חסידות בדור האחרון, מה הנקודה של החסידות, מה רבי נחמן מברסלב בא לשנות את התורה, רבי נחמן מברסלב בא לשנות כל מיני דברים, זה נראה, מי שמסתכל כלפי חוץ, מי שלא מכיר את החסידות, מי שלא מכיר את זקני האנש, מי שלא מכיר את הזקנים, מי שלא קיבל מהזקנים, מי שלא שמע הרבה מאוד חסידות ברסלב של פעם, אז הוא חושב שהיום מה זה ברסלב? ברסלב זה הכל טוב, לא נורא, לא משנה מה עשית, הכל טוב, השם אוהב אותך, והכל מצוין, והכל טוב, זה נכון. אבל השאלה על מה זה מתלבש, השאלה על מה זה הולך, זה מאוד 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 חשוב. אז אנחנו נראה תורה ק"א. רבנו אומר ככה, רבנו ז"ל פותח את הפסוק בתהילים, מקרוב עליי מרעים, לאכול את בשרי, צרי ואויב לי, המה כשלו ונפלו. בדרך כלל רבנו מתחיל פסוק מהתורה, מתהילים, ואז רבנו בעצם אומר את כל התורה, ואז רבנו בסוף ילביש את כל הרבה בליקוטי מוהר"ן, מי שלומד ליקוטי מוהר"ן רואה, שרבנו מתחיל בפסוק מהתורה, מתהילים, מהתנ"ך, ואז רבנו מסביר, אז הוא מקפל את כל התורה כולה, בתוך מה? בתוך הפסוק הזה. רבנו כך, העניין הוא כך, כי ביה אדוני צור עולמים. מה זה ביה אדוני צור עולמים? ביוד ה' קדוש ברוך הוא צור עולמים. באותיות יוד וה' שבשם יש יוד כו' כ', קדוש ברוך הוא, איך יצר את העולם הזה ואת העולם הבא? הוא יצר אותו ביוד וה'. על ידי יוד ה' קדוש ברוך הוא מהשם שלו, כל פה זה אותיות התורה, כל פה זה אותיות השם יתברך, כל העולם זה יוד כו' כאחד שלם, קדוש ברוך הוא ברא את העולם, אומר רבנו ביוד וה', ביוד וה' שלו, הוא ברא את העולם, יצר את העולם. היינו, בראשית ברא. מה דרשו חז"ל במדרש בראשית? מה זה בראשית? בראשית בתורה שנקרא ראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בראשית ברא אלוקים. ומה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בבראשית. מה זה ראשית? ראשית זה התורה. התורה שנקראת ראשית, הוא ברא מה? עולמים. כתוב במדרש אומר, שהתורה אומרת, אני הייתי כלי אומנותו של הקדוש ברוך הוא. אדם שהוא מלך בשר ודם, בנוהג שבעולם אומר המדרש, מלך בשר ודם בונה פלטים. הוא בונה עכשיו מה? הוא בונה ארמון. הוא לא בונה אותו מדעת עצמו, אלא מה? מדעת אומן. הוא צריך אומן. הוא צריך להביא עכשיו אומן. האומן הזה צריך לבוא, להגיד לו, תשמע, תעשה פה את המטבח, תעשה פה את הסלון, תעשה פה את החדר הזה, תעשה פה, כדאי לך לעשות ככה. האומן
הוא גם לא עושה את זה מדעת עצמו, אלא מה יש לו? סרטוט. יש לו מחברות של סרטוט. וגם מה? פנקס, פנקסים, כל מיני פנקסאות. לדעת איך הוא עושה החדרים. איפה הוא עושה את החדרים? יש לו מה? אדריכל, הוא מראה לך בדיוק כל סנטימטר וסנטימטר, שאתם בניתם את בית הכנסת פה, היה פה אדריכל, הוא יודע בדיוק איפה כל סנטימטר וסנטימטר יהיה. ככה אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא הביט בתורה, שברוך הוא לקח את התורה, הביט בתורה וברא את העולם. וזה שהתורה אומרת בראשית ברא אלוהים, ואין ראשית אלא תורה, שכתוב אדוני קנני ראשית דרכו. זאת אומרת, העולם נברא שהקדוש ברוך הוא הביט בתורה וברא את העולם. אתן לכם דוגמה, למה בעולם יש פרה? למה צריך פרה? הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה ואמר, תשמע, אני צריך קלף, קלף של ספר תורה. מאיפה אני הביא את הקלף ספר תורה? קלף של ספר תורה, זה בא מאיפה? בא מפרה, בא משור, מפרה. לכן אני חייב לברוא מה? חייב לברוא פרה. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הוא לא הסתכל בעולם וברא את התורה, הוא הסתכל בתורה, הוא ראה את הרשימה שהתורה צריכה, מה שמה, התורה היא צריכה מה? רגע, ציצית, ממה ציצית עשו? מצמר. אם ציצית עשו מצמר, אני חייב לברוא מה? חייב לברוא כבשים, חייב שיהיה צמר בעולם. כל דבר בעולם הוא נחוץ בגלל התורה. סימן שאומר רבנו שהתורה, כשברוך הוא ברא את העולם, בתורה שנקראת ראשית, ברא עולמים. מה הקשר בין אותיות י' ה' לבין התורה הקדושה? כי י' הוא השכל של התורה. י' ידוע, יש את השיר בר יוחאי, יוד חוכמה קדומה. ידוע שהאות י' היא מסמלת מה? את החוכמה. והאות ה' מה היא מסמלת? אותיות של התורה. למה? יש A, A זה מניינה 5. זה 5 חומשי תורה. קדוש ברוך הוא ברא את העולם בי' ו-A. י' זה השכל של התורה, ה' זה האותיות של התורה. בחינת 5 מוצאות הפה. בשורש העליון שלהם הם בחינת 5 מוצאות הפה. מה זה 5 מוצאות הפה? העולם נברא בשכל ודיבור התורה. מצד אחד כתוב בתהילים, כולם בחוכמה עשית. העולם נברא בחוכמה. מצד שני כתוב בדבר אדוני, שמיים נעשו. העולם נברא בדיבור. כולם בחוכמה עשית, העולם נברא בדיבור. זה הכוונה, שהעולם נברא גם בחוכמה וגם מה? בדיבור. י' זה השכל של התורה, ה' זה רומז על אותיות התורה, שזה בחינת, מה זה אותיות התורה? איך אני יכול לבטא אותיות? יש 5 מוצאות הפה. מכירים את זה? יש 22 אותיות, ויש לנו 5 מוצאות הפה. יש לנו גרון, זה אותיות א', ח', ה' וע', הן באות מהגרון. יש בומף, בומף הוא בא מהשפתיים, ב' ו' מ' ופ', יש גיחק, זה בא מהחך, יש דתלנת, זה בא מהלשון, וזת סרש, זה בא מהשיניים. 5 מוצאות הפה, גרון, לשון, חך, שיניים ושפתיים. על ידי זה אני יכול להגות את האותיות. איך אני מדבר עכשיו? אני משתמש בגרון, בלשון והחך. את האותיות האלה אני יכול לבטא רק על ידי 5 מוצאות הפה. על ידם אני לומד את התורה. בי' ה' אדוני צור עולמי. קדוש ברוך הוא ברא את העולם בתורה שנקראת י' וה', בשכל של התורה, ועל ידי מוצאות הפה, אותיות התורה, שהיא בחינת י' ה' כנ"ל, ברא הקדוש ברוך הוא את כל העולמים כנ"ל. עכשיו, בא רבנו ויסביר לנו. בתורה יש 2 כוחות. קדוש ברוך הוא ברא את העולם על ידי התורה. קדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא על מה? בתורה יש 2 כוחות. יש טוב ורע. וכתיב אדם אתם. כתוב ביחזקאל שעם ישראל נקרא אדם. דווקא יהודי נקרא אדם. ודרשו רבותינו ז"ל, אתם קרואים אדם ואין עכו"ם קרואים אדם. גוי לא נקרא אדם. יש לנו 4 שמות, אדם, איש, גבר ואנוש. מה השם המעולה? זה אדם. מי נקרא אדם? יהודי. יהודי נקרא אדם, גוי לא נקרא אדם. גוי יכול לקרוא איש, גבר, אנוש, בני אנוש. אדם, אומרת הגמרא, נקרא רק יהודי. ואין עכו"ם קוראים אדם. למה? למה רק יהודי נקרא אדם ולא הגויים? אומר רבנו ככה. כי יש 70 אנפין מאירים. בתורה שבה נברא העולמות, יש 70 פנים מאירים. כנגד 70 פנים לתורה. מה זה 70 פנים לתורה? כל עניין בתורה יכול להתבאר ב70 פירושים. אז בתורה, מה זה התורה?
התורה יש לה, היא בנויה מ70 אנפים מהירים, 70 פנים מהירים. ויש בתורה 70 אנפים חשוכים. למה דווקא 70? כנגד מה? 70 אומות העולם, לשונות הגויים. יש לנו 70 פנים לתורה, כנגד 70 פנים מהירים, שזה מסמל את מה? את האור שבתורה. מצד שני יש גם בתורה 70 פנים חשוכים. מה זה 70 פנים חשוכים? למה דווקא 70 פנים חשוכים? כנגד לשונות העכו"ם. עכשיו, איך יכול להיות שבתורה יש שתי הפכים? בתורה יש לנו גם טוב וגם רע, גם 70 פנים מהירות וגם 70 פנים חשוכות? אומר רבנו כן. כי יש בתורה שני כוחות, טוב ורע, כמו שדרשו רבותינו ז"ל בגמרא במסכת יומא, על פסוק וזאת התורה אשר שם משה. שם זה מלשון שם, שמים. זכה נעשה לו שם חיים, לא זכה נעשה לו שם המוות. בתורה יש שם חיים ויש שם מוות. שם חיים זה אנפים מהירים, פנים מהירות. שם מוות זה אנפים חשוכים, פנים חשוכים, מבחינת מיתה, כמו שכתוב במחשכים, הושיבני כמתי עולם. ומין אנפים יש לעכו"ם יניקה. מאיפה הגויים לוקחים יניקה? יש קדושה ויש סטרא אחרא. אני חושב שהסברתי לכם את זה פעם אחת. כמה כוח יש לקדושה, כמה כוח יש לסטרא אחרא. איך זה הולך? לכוח, כמה יש קדושה יש לכוח? לקדושה יש כוח. בואו נגיד 70, סתם אני אומר, 70 קילו. כמה לטומאה יש כוח? כמה אתם אומרים יש כוח לטומאה? 40, 50, 70, כנגד זה. אז אני מגלה לכם. לטומאה יש 0 קילו כוח. אין לה שום כוח, היא לא קיימת בכלל. אין דבר כזה טומאה. טומאה לא קיימת. חושך, היעדר אור. אין דבר כזה חושך. לא יצרו חושך. חושך זה היעדר אור. אין דבר כזה טומאה. טומאה לא קיימת. טומאה באה מאיפה? מיניקה מהקדושה. זאת אומרת, שאם ניקח 2 כוסות, תביא לי 2 כוסות רגע. ניקח 2 כוסות. הנה, יש פה כוס אחת, תביא לי עוד כוס אחת. יפה. זה קדושה. הנה הקדושה. זה טומאה. זה אנפים נהירים, זה אנפים חשוכים. אומר רבנו, מאיפה יש לעכו"ם יניקה? רק מהקדושה, מהיהודי. אם אני עכשיו הולך ברחוב, ואני עכשיו עובר משהו לא צנוע, עכשיו התחיל להיות חם מאוד, עכשיו צריך הרבה להתפלל על שמירת עיניים, הרבה להתפלל על שמירת עיניים. הלכתי ברחוב, אמרתי, תשמע, אני לא יכול לשמור עיניים, בדור הזה אי אפשר לשמור עיניים. פתחתי את העיניים, מה עשיתי? אני חושב שעשיתי עבירה, אתה חושב שעשית רק עבירה. אני בסדר, אין מה לעשות, כשברחו, איך אומרים, אין מה לעשות, כשברחו אחרי זה אולי יעניש אותי, אולי לא, אחרי 120 שנה, איך אומרים, יהיה חשבון, לא נכון, זה חוץ מזה. ברגע שהאדם עכשיו הלך ברחוב והסתכל על משהו לא צנוע, ברגע זה הוא העביר 10 סמ"ק לטומאה. פתאום הטומאה, כמה? פתאום הוא התחיל לדבר. 10 סמ"ק, טוב, זה לא הרבה. טוב, תורה, לא צריך ללמוד תורה, תורה, בסדר, לא צריך יותר מדי ללמוד תורה. היום, עזוב, התורה, עזוב, אני את השיעור הקבוע. אל תבוא לשיעור קבוע. עוד טובה. תפילה, לא צריך את כל התפילה בשמחה, בחיות. תפילת 18 לא צריך לכוון, קריאת שמע לא צריך כל כך לכוון. הטומאה מתגדלת. כל עוון שאני עושה, אני צריך להבין את זה. אני מעביר כוח לטומאה. כוח לטומאה. פתאום מה קורה לה? פתאום היא חיה. פתאום היא גוזרת גזירות. פתאום היא אומרת, שמע, כל החרדים צריכים להתגייס. איפה היא דיברה עד עכשיו? עד עכשיו היא לא הייתה קיימת. פתאום העזה מתעוררת. פתאום המן מקבל כוח. מרדכי ידע שהמן לא קיים. אין דבר כזה המן. המן לא קיים, זה קליפת המן. עזה לא קיימת, אמרתי לכם את זה כבר אין סוף פעמים. אין דבר כזה נסראללה. נסראללה פה. אם אני אלמד תורה, אם אני אשמור עיניים, אם אני אעשה סיום בסרט כמו הילד הצדיק הזה. עכשיו הילד הצדיק הזה שעשה סיום בסרט סנהדרין, תדעו לכם שעכשיו, נגיד שהטומאה הייתה ככה, הילד הצדיק הזה הביא לשאר לקדושה. כל פסוק שאתה אומר, לקדושה, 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 אין גזרות, אין ממשלה, אין עזה, אין המן, אין נסראללה. אבל מה? חילולי שבת, שמירת עיניים, ברכת המזון, תפילות, תורה, מלחמה. יעקב, עשיו. יעקב,
עשיו. אומר רבנו זה בתורה. בתורה יש 70 אנפין נהירים, ויש גם 70 אנפין חשוכים. מאיפה הגויים לוקחים יניקה, אומר רבנו? מהאנפין, מה שבתוך התורה שהם חשוכים. אנפין חשוכים, אנפין חשוכים. וכל העקום, יש להם כל המידות הרעות, ה-70 מידות הרעות. רק כל אומה ואומה, אומר רבנו, כרוך על מידה אחת, יותר מכל המידות. תראו אמריקאים זה תאוות ממון. תראו צרפתים, תאוות אכילה. תראו רוסים, תאוות ניאוף. אתה רק שומע את הלשון הרוסית, תשים לב שבא לך, אדם בא לו ניאוף. כל שפה היא גם כלולה מהכל. הגויים כלולים מהכל, אבל יש כל אומה, היא כרוכה אחרי מה? על יותר תאווה. וכל אומה יש לה, כל עקום יש לו 70 מידות רעות. רק כל אומה ואומה כרוך אל מידה אחת, יותר מכל המידות. וזה הופיע מהר פרן. הקדוש ברוך הוא הרי רצה לתת התורה לכולם. הוא בא לכל האומות העולם ואמר להם מה? רוצים לקבל תורה? אבל הם בואו תקבלו את התורה. אמרו לו מה כתוב בה? אמרו לו תרצח. לא תרצח, אנחנו לא יכולים. כל העניין הידיים, ידי עשיו. אנחנו לא יכולים לקבל. בא לישמעאל גם, חרבך תחיה. הוא לא יכול. בא למה? לעכשיו כל עניין של לוט, מואבים. הם באו ותערנה שתי בנות לוט מאביהם. הכל זה עניין של מה? עניין של מה? שלא תנאף. לכן שרצה הקדוש ברוך הוא ניתן התורה לכל הברואים, וכל אחד ואחד לא רצה לקבלה, מחמת ששמעו שאותה מידה שהם כרוכים אחריה אסרה תורה. טוב, אז הבנו שמה? הבנו שאומות העולם מושרשים מאיפה? מ70 אנפין חשוכים, שהם מידות רעות של כל אומה, שעכשיו הם יונקים מאיפה? 170 פנים גם מהתורה. התורה יש לה שתי כוחות, יש לה סם החיים ויש לה סם המוות. טוב, מה זה קשור אליי עכשיו? זה הגויים. אומר רבנו לא תדע לך. וכל מי שהולך אחר תאוות, שיש בו מידות רעות, הוא נכנע תחת אותם שהם כרוכים ומקושרים לאותם המידות רעות. יש קליפת גוי. יש אדם שהוא יהודי, והוא יונק מאיפה? הוא יונק תחת אותם העקום. ברגע שאתה, עכשיו יש בך מידות רעות, הרהורים רעים, עבירות, בלבולים, באותו שנייה מה קורה לך? מאיפה אתה יונק? אתה נכנס תחת החסות של הטומאה, אתה מתחיל לקבל יניקה מאיפה? מהטומאה. אתה גם מעביר להם מהקדושה, ואתה מתחיל להיות תחתם. ואז מה קורה בעולם? נראה שהסדרה אחת שולטת. הגויים שולטים, הם שולטים בעולם, הם מחליטים מה יהיה בעולם. יש האום מחליט. למה הוא מחליט? כי התמלא, עם ישראל נשאר ככה. אז פתאום יש כוח לאום, יש לאמן, עמלק, פרעה, סיסרא, מה שאתם רוצים, תכניסו מה שאתם רוצים פה. כל מי שאתם חושבים בראש, תכניסו אותו לפה. אומר רבנו, תדע לך, נשמה טובה, אתה נופל תחת ממשלת העקום. אתה נופל תחת ממשלת העקום, בתאוות, במידות הרעות שלך. כל הפורק ממנו עול תורה, נותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ. מה זה עול מלכות ועול דרך ארץ? היינו שעיבוד בגשמיות, שזה בחינת עול מלכות, וגם דרך ארציות. אדם שעכשיו מה? הוא פורק מעצמו עול תורה, מה הוא גורם לעצמו? גורם לעצמו עול דרך ארץ. צריך לעבוד קשה, 10 שעות, 12 שעות ביום, צריך לנסוע עכשיו לבאר שבע כל יום בשביל עבודה, צריך להתפרנס בכזה, זיעת אפיך תאכל לחם. למה? מה קרה? למה עד כדי כך? נופל. כל הפורק ממנו עול תורה, עול דרך ארץ. אם אני, ככל שאני אעסוק בתורה, הפרנסה שלי תבוא יותר בקלות. זה הפרנסה שלי, זה 3 שעות עבודה. אם אני אלמד תורה, גם בשעתיים. אם אני אלמד תורה, גם בשעה. אם אני אהיה כמו רשב"י, אני לא אצטרך בכלל לעבוד. היום אנחנו צריכים לעשות השתדלות, כל בן אדם צריך לעשות השתדלות. אבל אדם צריך לדעת, ככל שאתה תגביר את התורה, תדע לך שמה, עול דרך ארץ שלך ייפול. אתה חושב שאתה צריך לעבוד, ועובדים בשביל הפרנסה, לא עובדים בכלל של הפרנסה, הפרנסה היא באה ממקום אחר לגמרי. עובדים והולכים בכל מיני מקומות, בגלל שיש תיקון של מה? תיקון של ניצוצות. אבל אם אני לא מקבל לעצמי עול תורה, אז אני צריך עול דרך ארץ, עול דרך ארץ, עול דרך ארץ. אני צריך לעבוד יותר קשה ויותר קשה. אומר רבנו, ולא רק זה, אני גם מקבל את מה? את המידות רעות של העקום. את המידות רעות של העקום, שזה עול דרך ארץ. כי על ידי שפרק ממנו עול תורה שהיא בחינת 70 אנפין נהירים,
על ידי זה מתגברים על הבחינת 70 אנפין חשוכים, שהם השעבוד והמידות רעות של העכו"ם, שזה בחינת עול מלכות ועול דרך ארץ. אדם צריך לדעת, בגלל שאני פורק מעצמי עול תורה, מאיפה אני עונק? מ70 אנפין חשוכים. אני מתחיל להתגבר עליי 70 אנפין חשוכים, מידות רעות, תאוות, עבירות חס ושלום, עבירה גוררת עבירה. טוב, מה עושים? מה עושים? אז מה עושים? איך אני יכול לצאת מהמידות הרעות שלי? איך אני יכול לצאת מהתאוות שלי? אדם רוצה לשמור עיניים, הוא רוצה להיות קדוש, הוא רוצה להיות טהור, הוא רוצה באמת להתקדש, הוא רוצה באמת מה? הוא רוצה לצאת מבלי העולם הזה. אבל אומר רבנו, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. היינו, מי שלומד בעיון. וזה הנקודה. שזה מעיין ומבין חוכמות התורה, שזהו בחינת אנפין נהירין. בחינת חוכמת אדם תאיר פניו, על ידי זה מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ, כי נתבטל ממנו השעבוד והתאוות והמידות רעות שלהם, שהם בחינת אנפין חשוכים, על ידי שקיבל עליו עול תורה, שהוא בחינת אנפין נהירין. זה הנקודה. תדע לך, נשמה טובה, כל מה שיכול להוציא אותך מהמידות הרעות שלך והתאוות, זה רק אומר רבנו, תורה בעיון. מה זה תורה בעיון? תורה בעיון זה הכוונה שאתה לומד תורה לפי הכוחות שלך, ואתה מתאמץ להבין את מה שאתה לומד. יש היום קליפה שהיא קליפה טובה, אבל תדעו לכם, בכל דבר טוב יש דבר רע. יש דבר שנקרא היום קצרצרים, אתם מכירים את הקצרצרים האלה? היום יש משהו חדש, שהולכים לאנשים 3 דקות, מכירים את זה? 3 דקות בוואטסאפ, 3 דקות פה עכשיו, יש לך פה כל מיני 3 דקות שיעורים פה, אתה שומע איזה חיזוק מפה, חיזוק מפה, הוא כל היום בקצרצרים, זה התורה שהוא לומד. כל היום הוא נמצא מול מה? מול איזה קסטה, מול איזה וידאו, מול איזה משהו, הוא שומע שיעור תורה פה 10 דקות, פה 5 דקות, פה 4 דקות, זה דבר מצוין, זה דבר גדול, האדם רוצה קצת להתחיות, אין מה לעשות, צריך לתת לו קצת טיפה מכת חשמל, אבל מידות רעות הוא לעולם לא יצא, מהתאוות הוא לעולם לא יצא. אומר רבנו, מי שלא לומד תורה בעיון, הכוונה בעיון זה לפי הכוחות של כל אחד ואחד. אם אדם לא לומד גמרא, הוא לעולם לא יצא מהתאוות והמידות הרעות שלו, זה לא יעזור לו שום דבר. העיקר זה הגמרא, לימוד הגמרא. אדם מפחד מהגמרא, בלבטים מפחדים מהגמרא, אדם מגיע לגיל 70, מה סיימת? יש לך איזה מסכת שסיימת, איזה משנה שאתה יודע, משנה שהבנת לבד? אדם בא לשיעור, יושב שומע, הרב מדבר 1.5 שעה, נותן שיעור תורה, הלכות פסח, הלכות חנוכה, לומדים איזה משהו, הוא יושב, שומע, הולך הביתה. זה טוב, גדול, אשריך ואשרי חלקך, קבל על זה שכר גדול, אבל תדע לך שלהשפיע זה לא משפיע. להוציא אותך מהמידות הרעות זה לא יוציא אותך, זה האמת לאמיתה. בלבטים צריכים לדעת שהם צריכים לשבת ללמוד תורה. תורה בעיון לפי הכוחות שלהם. לפעמים הכוחות שלך זה לפתוח שם וללמוד דף היומי. זה הכוחות שלך, זה מצוין, זה נקרא עיון. עיון זה הכוונה לפי הדרגת חשיבה שלך. כל אחד לפי הנקודה שלו. יש אחד תלמיד חכם שצריך לפתוח מה? עיון בשבילו זה לפתוח קצת החושן, ריטב"א, רשב"א, מאירי, מפרשים, לפתוח עכשיו את הגמרא תוספות, ללמוד עכשיו את רש"י בעיון, זה בשביל בעל הבית כמוני, אנשים פשוטים כמוני, בשבילי זה לבוא לשיעור תורה וללמוד את המשנה. איך לומדים משנה? אנשים באים לשיעור תורה, יושבים בשיעור תורה. היום נהיה מה? ויותר מזה היום, פעם לפחות יושבים בשיעור תורה. היום אתה בא למה? לטלפון, הכל בטלפון. שולחים 3 דקות, מסתכל, וואי, איזה אמונה, שמירת, הוא שומע שיעור. אחרי זה מה קורה לו? עוד פעם נופל לתאוות. עוד פעם הוא נופל למידות הרעות. עוד פעם הוא לא מצליח. למה אתה לא מצליח? מה קרה? אני שומע שיעורים. מה, אני מתחזק, אני שומע שיעורים. נשמה טובה, אומר רבנו. אבל כל המקבל עליו תורה מעבירים ממנו עול מלכות בדרך ארץ. אתה נמצא ב70 אנפין חשוכים. נפלת דרך מלכות עכו"ם. נפלת דרך ממשלת עכו"ם. דרך מה? דרך 70 אנפין חשוכים. זה המידות והתאוות. אתה רוצה לצאת מהם, אומר רבנו, זה רק על ידי מי שלומד תורה בעיון. בעיון זה הכוונה, הוא מבין מה שהוא לומד. לכן היום שיעור תורה, הוא צריך להיות שיעור תורה עם מחברות, שיעור תורה עם לוח, זה שיעור תורה אמיתי. ככה אני עושה בחולון. כשאני מלמד תורה, אני מלמד תורה עם לוח. אני לומד משנה, יש לי פעמיים בשבוע, כל ערב של בלבטים. הם יושבים ולומדים, הם לומדים 6 מקצועות, 7 מקצועות. צריך להיות מבחנים אם אדם יכול לעשות.
אתה לא יכול ללמוד? בטח שאתה יכול ללמוד. קח משנה, כולם צריכים להיות עם משניות, יש לוח. תעמול בתוך המשנה, הרב יסביר את המשנה, אתה תקרא את מה? את הברטנורה, תנסה להבין מה המשנה רוצה, ומתי קוראים את שמה בערבית, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. מה זה מתי קוראים שמה בערבית, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן? מה זה כהנים נכנסים לאכול בתרומתן? מה זה תרומה? מה זה טבול יום? הם היו טבול יום, הם טבלו ביום, והם רק בלילה, בערב שמש, הם יכולים עכשיו לאכול תרומה. אתה צריך לכתוב את זה. אני כותב ואני מסכם את המשנה, כל אחד עם דף ועם המחברת, הוא כותב על מה? הוא כותב בעיפרון עכשיו, והרב כותב על הלוח, ואתה מעתיק, ואחרי זה הרב שואל שאלות, ואחרי זה אתה מסביר את המשנה. זה נקרא שלמדת התורה בעיון, זה יחבר אותך לתורה, זה עכשיו נותן לך כוח לצאת מ70 אנפין חשוכים, אבל כל מה שיש היום זה טוב, חס ושלום, אני לא אומר שום דבר על זה, זה מצוין, זה טוב, אבל להוציא אותך מאנפין חשוכים זה לא יעזור לך. זה לא יעזור לך, אם כל היום תראה קצרצרים בטלפון, וכל היום תלך משיעור אמונה לאמונה לאמונה לאמונה, זה לא ייתן לך שום אמונה. זה בא על מה? זה בא אחרי זה. זה בא אחרי שלמדת המשנה. לכן אדם צריך לדעת, התורה היא נקראת ראשית ברא, כי בתורה שנקראת ראשית ברא עולמים, כי רבנו אומר י' זה השכל, בכל אות של התורה יש שכל נפלא, והאדם חייב להכניס את השכל שלו בתוך האותיות של התורה, הוא חייב לפתוח את הגמרא, לראות את האותיות, הוא חייב ללמוד גמרא, אתה חייב ללמוד גמרא, גמרא זה לא קשה בכלל, גמרא זה קל, רק צריך מה? עוד פעם, ועוד פעם, עוד פעם, יש שוטנשטיין היום, נתיבתא, היום יש הכל, מה שאתה רוצה, היום יש כל כך הרבה ספרים, כל כך הרבה מפרשים, לפני 20 שנה לא היה כזה שוטנשטיין, זה לא היה כזה דבר של כל אחד היה, אני זוכר שבכולל הייתי הולך, לא הייתי מבין, מסכת כתובות, יש שם כל מיני דברים קשים, לא הייתי כל כך מבין, הייתי הולך לאיזה בית כנסת אחר, לאיזה כולל אחר, בשביל לפתוח שוטנשטיין, בשביל להבין, לא הייתי כל כך מבין את זה, לפני 20 שנה, לא היה בכל מקום שוטנשטיין, פעם היו לומדים מגמרא רגילה, היום הקדוש ברוך הוא השתבח, הבורא רבי נתן כותב את זה בליקוטי הלכות, שהספרים יתרבו ויתרבו ויתרבו, כל הזמן יתרבו, היום יש לך פירוש לכל דבר, כל דבר מפורש לך, רק נשמה תפתח את הספר, שוטנשטיין, תפתח, נותן לך את ההקדמה, נותן לך למטה מה מדובר, הכל, מסביר לך הכל, בשבילך זה עיון. אדם שפותח היום שוטנשטיין ולומד את השקלא והטריא, הוא יודע מה הגמרא אמרה, מה השאלה של הגמרא, מה הגמרא הקשתה, מה היא דחתה, מה היא הסבירה, זה נקרא תורה בעיון. רק על ידי זה אומר רבנו, אדם יכול לצאת מה? יכול לצאת מהמידות הרעות, מהתאוות שלו. אדם צריך להכניס את השכל בכל אות ואות של התורה, במסירות נפש, להכניס את השכל בשיעורים, זה שיעור תורה. שיעור תורה זה לא בוא לשבת ככה לאכול במבה ולהקשיב לרב. זה טוב, אשריך, זה מצוין. זה דבר גדול, אשריך, תקבל על זה שכר, אבל לצאת מהתאוות והמידות רעות, זה אתה לא תצא לעולם. אתה צריך לקחת מחברת ודף, לפתוח שיעורים כאלה. אני מדבר על זה הרבה בזמן האחרון. צריך כל בית הכנסת, הרב של הבית הכנסת צריך להגיד לו, כבוד הרב מחילה, הרב, אנחנו רוצים שיעור תורה, רוצים עם לוח, צריך להיות פה לוח, לשים לוח, הרב מסביר משניות, מסכת ברכות, מתחילים, אנחנו סיימנו בכל כבר מסכת ברכות, מסכת תענית, מסכת מגילה, סיימנו כבר, כמה מסכתות כבר, לומדים, מסבירים, הוא קורא, היום שהכל מוסבר היום, ואז אדם מתחיל לקבל אהבה לתורה, חיבור לתורה, הוא מבין את המשנה, אדם מגיע לגיל הוא משנה אחת לא למד בחיים, כל הזמן הוא יושב, טוב, שומע עוד פעם, הלכות פסח, טוב, עוד פעם הוא למד הלכות פסח, הלכות מה, עוד פעם מה, הלכות השכמת הבוקר, הוא מקשיב, הוא לא מאמץ את השכל, הוא לא מאמץ, הוא לא מכניס את המוח בתוך אותיות התורה, אין דבר כזה, זה סתם יצר הרע, אדם יכול ללמוד, כל אחד פה יכול ללמוד, היצר הרע מתגבר עליו, אז הוא לא לומד, אז מה קורה? הוא נופל בפגמי עיניים, כל מיני פגמים נוראים, הוא לא מבין שכל זה למה? כי הוא לא לומד, כי הוא לא לומד תורה, הוא לא שם את הראש שלו בתוך הלימוד, כל אחד לפי הכוח שלו, עוד פעם אני מדבר, כל מה שאני מדבר פה, זה כל אחד לפי הנקודה שלו. אם היית שם את הראש בתוך הלימוד, היית פתאום רואה שהמשנה במוח שלך. כשנכנס משנה, הולך שטויות של הבלי העולם. עוד משנה, יצא עוד הבלי העולם. עוד משנה, יצא עוד הבלי העולם. פתאום אתה תתחבר לתורה, פתאום תבין את המשנה הראשונה, במסכת ברכות, אתה תקבל הנאה, אתה תבוא הביתה, הבנתי. אתה תלך עכשיו באוטו, תיסע הביתה, אתה תעביר את המשנה במוח. איך אתה תהנה? התחברתי לתורה. לכן רבנו אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ביה השם צור עולמים. כשאדם לומד תורה, הוא מכניס את השכל בתורה, הוא בורא עולמות חדשים. זה משהו אחר לגמרי, הוא בורא מציאות חדשה. ואז נהיה פרנסה, נהיה כסף. עד עכשיו היה עולם בלי כסף, עכשיו יש עולם שיש בה כסף.
נהיה לעולם חדש לגמרי. כל רגע אדם בורא עולמות חדשים. אם האדם לומד ככה בצורה כזאת של הבנה, הוא בורא כל שנייה עולמות חדשים. לכן רבי אומר, אתם אדם, אתם קרואים אדם, ואין אקום נקראים אדם. איך אדם קרוי אדם? מה זה אדם? מה זה נקרא אדם? מה ההבדל בין יהודי לערבי? מה ההבדל בין יהודי לערבי? גם הערבי מתפלל. גם הערבי מתפלל. הערבי עומד, צורח בירושלים, צורח, מתפלל. מה ההבדל ביני לבין ערבי? מה ההבדל? אתם קרואים אדם, ואין אקום קרואים אדם. למה? בגלל 70 אנפין מהירים. מתי אדם קרוי אדם? מתי הוא מתחיל להיות אדם? שהוא נכנס לתוך 70 פנים מהירות. מה זה 70 פנים מהירות? של התורה. של התורה הקדושה. מה זה 70 פנים מהירות? דווקא בעיון. דווקא בעיון. דווקא להבין את התורה. הוא מקשיב בשיעור, הוא כותב את המשנה. אחרי משנה, לך להלכה. תלמד הלכה, הלכות שבת. תכתוב, תסכם, ישאלו, תלמד, יכול לעשות מבחן אפילו, מבחן קל על שתי משניות. מה הגמרא מסבירה, מה אמר רבי אליעזר, מה הקושייה של המשנה, מה בסופו של דבר המשנה אמרה. זה דבר שאדם מכניס בפנים, הוא מקשיב בשיעור, חוזר על השיעור, הוא אחרי זה בשבת, לוקח את המחברת, כל השבוע למדו משנה, הלכה, עין יעקב, גמרא, אתה יכול ללמוד נביא פרק ביום. מתי פתחת נביא? פרק ביום. יש היום כל כך הרבה מפרשים, כל כך הרבה ספרים עם פירושים. כך עכשיו מה, נביא יפתח, תלמד יהושע. מה בא ללמוד יהושע? הכל סיפורים, הכל יפה, הכל אתה נהנה. פרק ביום, כמה זמן זה פרק? 20 דקות, רבע שעה. תעשה סדר, קח סימניה, תתחיל לעשות סדר. מתי תגמור? מה תגמור? בגיל 60, מה סיימת? מה עשית? מה הגעת? מה סיימת? סיימת איזה נביא, יהושע, שופטים, איזה משנה, איזה גמרא? אדם לא שם לב, היצר הרע בולע לו את הכל. אבל אדם יגיד, שמע, אני בעל הבית. אז מה אתה בעל הבית? יש לך כל יום שעתיים ביום, שעתיים בערב. שעתיים, לא צריך יותר משעתיים, שעה וחצי, שעתיים. תתחיל לעשות סדר. קח רשימה של ספרים, מה שמאיר לך, תתייעץ עם הרב שלך, ותתחיל לשים סימניה. עוד דף ועוד דף. חבר'ה, מי שהתחיל דף היומי, אנחנו כבר נמצאים בבבא מציעא, דף למד. בבא מציעא למד, זה חצי ש"ס כבר בידיים. מי שהתחיל דף היומי, דף ליום. לכן מה שאדם נכנס לתוך 70 אנפין מהירים של התורה הקדושה, אז הוא קרוי אדם. ותדעו לכם, כל אדם יש לו כישרונות, יש לו חושים. אליהו הנביא, יש את הסיפור הידוע של אליהו הנביא, הוא מצא יום אחד איזה מישהו, אבל למה אתה לא לומד? הוא אומר, מה אתה רוצה? אני עם הארץ, אני עובד עד שעה 5, עד שעה 6, אין לי שכל, אני לא יודע ללמוד. בלבטים יש להם ענווה פסולה, היה לו ענווה פסולה, אני יהודי פשוט, מה אני יודע לעשות? אני נוסע במשאית, אני מתקן מזגנים, אני בסך הכל אינסטלטור. אמר לו, מה, אני לא מבין, למה אתה לא לומד? למה אתה לא יכול ללמוד? אמר לו, מה אתה עושה? הוא אליהו הנביא שואל אותו, מה אתה עושה? הוא אומר לו, אני מתקן רשתות של דגים. אמר לו, מה? לתקן רשתות של דגים יש לך שכל, וללמוד תורה אין לך שכל? אתה יודע מה זה עכשיו לתקן רשתות של דגים? אתה אינסטלטור, אתה יודע איזה שכל יש לך? אתה חשמלאי, איזה שכל יש לך? אני מכיר בלבטים שהלוואי שאני אגיע לשכל שלהם. אני מכיר בלבטים שאני לפעמים לומד איתם, יש להם שכל אדיר, הם פשוט עליהם זמן ללמוד, הם עובדים, אבל איזה שכל חריף, איזה דת נכונה יש להם, אתה לומד איתו משהו, הוא מבין, הוא פתאום מביא לך קושייה, מביא לך מהתוספות, הוא אומר, שאלת הקושייה של התוספות. אדם חושב שאין לו שכל, זה הכל דמיונות. באותו רגע שהאדם יכול, אומר לו אליהו הנביא, יכול לתקן רשתות, יש לו שכל לתקן רשתות, יש לך שכל בהייטק, אתה העוזר של המנכ"ל, אתה מנהל את כל החברה, אין לך, אתה לא יכול ללמוד גמרא? יש לך שכל לדפוק מסמרים בקרש, לחבר שתי חלקי קרשים, זהו נגמר, אתה יכול לחלק שתי סוגיות, זהו נגמר, אתה יכול ללמוד, שתי מאמרים בגמרא אתה יכול ללמוד, אבל ברגע שאדם אומר אין לי שכל, אני יהודי פשוט, אני לא, זה ענווה פסולה של מה? של בלבטים, ענווה פסולה. זה סתם יצר הרע. רבנו אומר, זה סתם עצלות, סתם עצבות. אין דבר כזה שאפשר ללמוד תורה. אין דבר כזה, אין. אומר רבנו, אין דבר כזה, אין. תדע לך, למי השני זה? ברגע שהאדם לומד תורה עם אנפין חשוב, הוא לא לומד תורה בעיון, הוא לומד תורה מקצרצרים, זה טוב, אבל זה טוב למה? טוב לעבודה, טוב שאתה עכשיו קצת בירידה, טוב, ראית 3 דקות, התחזקת באמונה, גם השיעור שאני נותן עכשיו, אתה לא יכול לשמוע אותו כל היום, את השיעור הזה, זה שיעור שלא שומעים מה? אחרי לימוד תורה, אנחנו נסביר את זה, אנחנו נראה את זה, זה אחרי שיעור תורה, אחרי שלמדת תורה, עכשיו אתה רוצה לחבר את התורה לקדוש ברוך הוא, אתה צריך לשמוע שיעור תורה, לשמוע עכשיו מה מוסר, לחבר את זה לקדוש ברוך הוא,
אומר רבנו שאדם לומד תורה, לא בעיון, לא בהבנה, מי עונק מזה? העקום מושלים בנו. מה זה העקום? גם העקום בפועל, הגויים בפועל, וגם מה זה העקום, אומר רבנו? זה היצרים שלי, זה הקליפה של העקום. אז קליפת העקום היא שולטת בי, אז כל היצרים מושלים בי, וגם העקום מושל בעולם. למה היום רואים שהגויים מושלים בעולם? למה הם מושלים בעולם? מי עשה את הממשלה הזאת? מי עשה את הממשלה הזאת? זה אני עשיתי את הממשלה הזאת, משה רחי. אני עשיתי את הממשלה. מי נתן את הנשק לעקום? אני נתתי את הנשק. אני כל יום שאני לא לומד תורה כמו שצריך, בכוחות שלי, בדרגה שלי, אני לא מכניס את המוח בתוך התורה, אני לא מנסה להבין. הרבי אומר, רבנו אומר, כל העקום מושלים בעם ישראל, מושלים בעולם, זה מה שאתם רואים עכשיו. כל הגזרות שיש, כל מה שיש עכשיו, לך להפגין, לך תחסום את מה? תחסום עכשיו את כביש מספר 4? זה מי שלא למד את ליקוטי מוהר"ן, אז הוא חוסם את מה? הוא חוסם את כביש 4, לא חוסם את כביש 4, צדיק. לא צריך לחסום את כביש 4, צריך לשבת ללמוד גמרא. זה ההפגנה הכי גדולה בעולם. ההפגנה הכי גדולה זה שאנחנו נשב בבתי מדרש, שאנחנו נפתח גמרא, שיפתח עוד שיעור גמרא. רוצים גזרות? מה עושים? יושבים לומדים תורה עוד יותר. צריך להוסיף עוד תורה, לא הפגנות, זה דמיונות, פוליטיקה זה דמיונות. למה אדם יש לו פוליטיקה? כי אין לו תורה. אז הוא חושב שפוליטיקה זה דמיונות, זה נכנס קליפה. זה קליפה בתוך החרדים, קליפה בכל המקומות. זה קליפה. מרדכי לא עשה הפגנות. מרדכי למד הלכות קמיצה, למד עם תינוקות של בית רבן הלכות קמיצה. הוא בכלל לא שם לב לאמן, לא מחורע, לא משתחווה לו, לא זם ממנו שום דבר. הוא ידע שאין דבר כזה אמן. הקליפה הזאת, אני צרתי אותה. אין דבר כזה עקום, אין דבר כזה אין דבר כזה גזרות, אין דבר כזה כלום. פרנסה, תקציב, לא תקציב, יש שם בעולם. על מה אני מסתמך? ברוך הוא יכול לפרנס אותי באין סוף סיבות. אם אני אלמד תורה כמו שצריך, העקום לא ימשלו. כי הדבר היחיד שמפיל את העקום, אומר רבנו, זה התורה. תורה עם הבנה. תורה עם הבנה. אתה רוצה להפיל את הערבים? אתה רוצה להפיל את הגויים? זה רק תורה. זה רק תורה בעיון, זה מה שמפיל אותם. רק אם אדם יישב וילמד תורה. אם אדם ילמד תורה במה? בהבנה. אז הוא מתנתק מהמידות הרעות. כי המידות הרעות שיש לאדם, זה מה? זה חוסר דעת. חוסר דעת. לאדם יש מידות רעות, רעים, יצרים רעים, בלבולים, זה הכל מה? זה חוסר דעת. למה? כי הוא לא ממשיך שכל המוח, המוח ריק. המוח ריק, אין שם כלום, אז המוח ריק, אז מה יש? לשון הרע, רכילות, כעס, הקפדות, שטויות, זה מה שנכנס לתוך האדם. האדם הוא מלא אינסוף, יצרים, מידות רעות, הוא לא מבין למה יש לי כל כך הרבה יצרים, למה יש לי כל כך הרבה מידות רעות. הפתרון, תורה בהבנה, תורה בהבנה. כי אומר רבנו, המוח שלך יתמלא על ידי 3 מחיצות המוח, שהם פרוסים כנגד התאוות מה? הרעות. והעבודה של האדם, אומר רבנו, להתחיל למלות את המוח. איך ממלאים את המוח? לימוד הגמרא. לימוד הגמרא זה עיקר. לימוד הגמרא זה עיקר. העיקר זה הגמרא. העיקר זה לפתוח את הגמרא. הדף של הגמרא, זה העיקר. זה העיקר, הדף גמרא, להתחיל ללמוד גמרא. איך לומדים גמרא? לומדים גמרא שהרב מסביר. ואני חוזר על הקושייה. גם אם אני אסיים את המסכת, עוד 50 שנה. לא ביקשו ממך לסיים עכשיו כל המסכתות, ביקשו ממך ללמוד תורה. זה מה שביקשו ממך. לכן אדם שמה, מתחיל ללמוד, הוא מפחד מהגמרא, אדם מפחד מהגמרא. לא, זה ארמית, אני לא כל כך מבין ארמית, זה הכל. אני עשיתי כמה דפים עם כל הביאורי מילים. יש 300 ומשהו ביאורי מילים שהם מרכזיים. אתה לומד כל שבוע 5. כל שבוע 5. תרצים פעם באה, אני אביא לכם את הדף הזה. כל שבוע תלמד 5. אתה לא יכול לזכור 5? אתה יכול לזכור 5. שבוע הבא עוד 5. ועוד 5, עוד 5. עוד 5, יש לי בשיעור אנשים שנבחנו, יודעים כבר 80, 90 מילים. 90 מילים בארמית הם יודעים כבר, אתה יודע ממה? אנשים פשוטים. בן אדם שעובד, יודע 90 מילים בארמית. למה? כי הוא חסר 5, ועוד 5, ועוד 5, ועוד 5, ועוד 5. על ידי זה אדם מה? על ידי זה אדם ממלא את המוח שלו. ממלא את המוח שלו. לכן רבנו אומר, שמה זה הופיע מהר פרן? מה זה הקדוש ברוך הוא בא ואמר לעשיו, לא תרצח? מה זה לא תרצח? מה הם אמרו לו? לא, אנחנו לא יכולים, נכון? רגע, אני שואל אתכם שאלה, מותר לרצוח באמריקה? באנגליה מותר לרצוח? בצרפת מותר לרצוח? מי שרוצח מה זה? מאסר עולם. אדרבה, מה הם היו צריכים להגיד? לא תרצח, יש עונש מוות על לא תרצח. לא תגנוב? הוא הגיע לערבים, הקדוש ברוך הוא בא לערבים, אמר להם, לא תגנוב. בערב הסעודית מי שגונב, מורידים לו את היד. מורידים לו את היד, זה חוק אצלם. אז מה זה לא תגנוב? אני לא מבין מה קרה שם, אומר רבנו. מה קרה שם? מה זה לא תגנוב? מה זה שהקדוש ברוך הוא בא לערבים, אמר להם הישמעאלים, תשמעו לא תגנוב. הנה עכשיו גם הם גונבים, הם תוריד להם את היד, מי שגונב מוריד לו את היד.
אז מה זה הדבר הזה? אלא מה זה לא תרצח? לא תרצח זה אדם אסור לו לחשוב שום מחשבה רעה לשני. זה נקרא לא תרצח, העומק. מזה הגויים פחדו לקבל את התורה. מי לא תרצח, מי לא תגנוב, ומה? החיצוני הזה, יהודי אסור לו אפילו מה? לדבר על השני. לא לשון הרע, לא רכילות, לא רק במחשבה. איך כתוב אצל שמעון ולוי? שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מחורותיהם. בסודם אל תבוא נפשי ובקלם את אחד כבודי. כי באפם הרגו איש, וברצונם יקרו שור. אדם עם האף שלו יכול להרוג איש. הוא רק עשה ככה עם האף. הוא עשה איזה פרצוף. עם הרצון שלו יקרו שור. הוא כבר העין יכולה להסתכל על החבר, היא כבר מזיקה לו. מחשבה רעה רוצחת את השני. על זה נאמר, שהקדוש ברוך הוא הופיע מהר פרן, שהוא אמר להם לא תרצח, לא תגנוב. הגויים ידעו שאסור לרצוח. יודעים שאסור לגנוב, אבל הם ידעו שהכוונה היא יותר עומק. יהודי שלומד תורה באמת, אז הוא מתחיל לחשוב, רגע, אולי שמתי, וואי, אמרתי לו מילה לא טובה, פה אמרתי לא נכון, פה המחשבה שלי לא נכון. לכן כבר עומד בבבא בתרא, שאדם אסור לו לעמוד על שדה חברו. למה? כי העין שלו מזיקה. אסור לעמוד על שדה חברו שהיא עומדת בכמותיה. למה? אדם מסתכל על השדה, הוא כבר מזיק לשדה, אומרת הגמרא שם. אדם מהעין שלו מזיק לשדה. לכן זה נקרא לא תגנוב, לא תרצח. כי אדם עם העין שלו מה? הוא יכול לגנוב. עם החמדה הזאת הוא גונב. אז הוא כבר מקנא, אז מה הוא עושה? על זה נקרא. על זה נקרא שהוא מה? על זה נקרא כבר שהוא גונב. וזה אומר רבנו פירוש הפסוק, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. מה זה יצב גבולות עמים למספר בני ישראל? ושברוך הוא אומר בשירת האזינו, משה אומר לבני ישראל, תדעו לכם, כל העמים תלויים בכם. כל העולם תלוי בך נשמה טובה. אם אתם תתנהגו בסדר, אז לא יהיה שום עם שיכול לשלוט עליכם. אם יש איזה עם שמפריע לכם, כי אתם נפלתם לאיפה? לשבעים אנפין חשוכים, למידות רעות. כי אם אדם אין לו שום מידות רעות, אז שום אומה לא תוכל לשלוט עליו, ויצב גבולות עמים. אומר משה רבנו, אני עוזב אתכם, אתם תהיו עכשיו לבד, תהיו עכשיו עם יהושע בן נון, ואחרי זה מה? הזקנים. ולמה זה תלוי? למספר בני ישראל. אם אדם ילמד תורה בהבנה, הוא ישלוט בגויים. לא תלמדו תורה בהבנה, ספיר בן העיר, למספר בני ישראל, באנפין העירים. מה זה מספר בני ישראל? ספיר. מה זה ספיר? ספיר זה אבן מה? אבן בוהקת, אבן מהירה. למספר בני ישראל, עם בני ישראל, מהירים באנפין נהירים, אומר רבנו, ב70 פנים נהירים, ספיר ונהיר, שאדם לומד תורה באנפין נהירים, הוא לומד תורה בהבנה, יצב גבולות עמים. יצב גבולות עמים, יצב גבולות עמים. העמים לא יכולים לעשות שום דבר, שום דבר הם לא יכולים לעשות, שום דבר, כלום, שום דבר. לכן הגמרא מספרת, במסכת גיטין, הגמרא אומרת, על מר עוקבא. מר עוקבא שלח, אומרת הגמרא לרבי אלעזר, בני האדם עומדים עליי, לחרף אותי, לגדף אותי. עמדו עליו, חלקו עליו, רצו לגזור עליו כל מיני גזרות, כל מיני דברים לעשות לו. שלח מר עוקבא לרבי אלעזר, בני האדם העומדים עליי, ובידי למוסרם למלכות. הוא אומר, אני יכול לפתור את הבעיה. אני יכול למסור אותם למה? למלכות. מה לעשות? סרטט וכתב לו. מה הוא כתב לו? פסוק. אמרתי אשמרה דרכיים, מיכתו בלשוני. אשמרה לפי מחסום, בעוד רשע לנגדי. אומרת הגמרא, אף על פי שרשע לנגדי, אשמרה לפי מחסום. אומר לו, תעצור, אל תמסור אותה למלכות. מה, אבל הם מציקים לי. מה, הם עושים לי רע, גוזרים עליי גזרות, רוצים שאני אתגייס, רוצים שאני אלך עכשיו לעשות מה, התקציב שלי ילך, גוזרים עליי כל כך הרבה גזרות. אמר לו, אתה לא עושה כלום. אמר לו, מצערים אותי טובה, ולא מצינא דאיקום בהו. אני לא יכול לעמוד נגדם. אני לא יכול נגד זה. שלח לי, תראו מה הוא שלח לו. דום לאדוני ויתחולל לו. דום לאדוני והוא יפיל לך חללים חללים. השכם והערב עליהם לבית המדרש. אומר התוספות שכוונת רבי אלעזר הריב עליו לבית המדרש לעסוק בדברי תורה. שעל ידי זכות השכמה והערבה ללימוד התורה, ואין ברוך הוא עושה דין ברודפה. אנחנו לא בכוח. אנחנו לא מפירים גזרות בכוח, בהפגנתיות. אנחנו מפירים גזרות רק בכוח התורה. עכשיו בא עליך גזרות, מה אתה צריך לעשות? להכניס את המוח עוד יותר בתורה. עוד יותר בתורה. הוא אומר לו, דום לאדוני ויתחולל לו. תשתוק אתה, דום, תלמד תורה, תשכים את העריב עליהם, והם קלים מאליהם. אומרת הגמרא, הדבר יצא מביר רבי אלעזר, ונתנו לגנבה בכל ההר. זה שהציק לו למי? למר עוקבא, אומרת הגמרא, הוא לקחו אותו למקום שמיועד
לגן, שום דבר, כלום הוא לא עשה, שום דבר, הוא לא עשה שום דבר מרוקווה. צריך ללמוד תורה, לכן רבנו אומר למספר בני ישראל יצאת גבולות, שום דבר, כלום לא צריך לעשות, מה צריך לעשות? עוד יותר ללמוד תורה. איזה תורה? לא תורה של קצרצרים, לא תורה של מה? של שיעורי תורה בתוך טלפון באדם, כתוב הער עינינו בתורתך, הער עינינו בתורתך. מה זה הער עינינו בתורתך? שהעיניים שלי מסתכלות באותיות התורה, זה נותן את החיות לקדושה. אדם פגם בעיניים, הוא צריך שהעיניים יראו את האותיות, הוא צריך לראות את אותיות התורה, לפתוח משנה, לפתוח גמרא, הוא חייב לראות את האותיות האלה, להבין את המשנה, לקרוא הוא, להבין הוא. אדם עכשיו פגם בדיבורים, הוא צריך לדבר את אותיות התורה, לא לשבת בשיעור תורה ככה. הוא שעה וחצי יושב ככה, הוא לא דיבר מילה, הוא לא אמר כלום, לא. הוא צריך להשתתף, לשאול שאלות, לקרוא את המשנה, לקרוא את הגמרא, לנסה להסביר, לחזור על השקלא והטריא, לחזור על ההלכה, לכתוב במחברת, לחזור אחרי זה. זה נראה שהאדם מה? עוסק בתורה. אדם מה מחפש כל היום? אדם מחפש כל היום מה? כל מיני דברים. זה מה שקורה. אדם עכשיו מה מחפש? אז הוא לומד ליקוטי מוהר"ן, לומד ליקוטי הלכות, הולך למקווה, עכשיו הוא שמח, הוא ריקודים, הוא הולך לקברות צדיקים. מה זה קברות צדיקים? מה זה קברות צדיקים? כשאני לומד גמרא, אני מחזיק את אביי ורבא. אני מחזיק אותם בידיים. את רבי עקיבא, את רבי מאיר. אתה אולי נסעת לציון של רשב"י, אני מחזיק את רשב"י בגמרא. נכון שלפעמים צריך לנסוע מה? לרשב"י. נכון? צריך שטיפה לקבל כוחות, לקבל חיזוק. אבל יש בני אדם שכל היום מה? קברות צדיקים. כל היום אתה רואה אותו במקווה. כל היום אתה רואה אותו ליקוטי מוהר"ן. 10 שעות ליקוטי מוהר"ן. 20 שעות ליקוטי הלכות. 40 שעות הוא מתבודד. 20 שעות הוא רוקד. 14 שעות על שולחנות. עוד 20 שעות ככה. מה אתה עושה? לא הבנת את הנקודה בכלל. לא הבנת מה רבנו התכוון. לא קראת. יש תורה ס"ב, יש תורה ג', יש מלא תורות. רבנו אומר מצווה לחדד את השכל. כולם מכירים את השיר של רבנו, מצווה גדולה להיות בשמחה. אבל לא מכירים את תורה מה שרבנו אומר בס"ב. רבנו אומר מצווה גדולה לחדד את השכל. רבנו גם אומר אותו דבר, מצווה גדולה מה? לחזק את השכל. אז מה זה קברות צדיקים? קברות צדיקים, אני לומד גמרא, אביי ורבא, אני מחזיק את אביי ורבא. אני נמצא באביי ורבא. אני מחזיק אותם, לומד אותם עכשיו. הם עכשיו מה? הם מעירים לי. הם מעיר לי רבי עקיבא, מעיר לי רבי מאיר. רבי נתן שהתקרב לחסידות, שאלו אותו מה ההבדל. אמרו לו, מה ההבדל? רבי נתן היה גדול עולם. הוא היה לומד אצל הליטאים, הוא היה גדול עולם. הוא היה אדם, תלמיד חכם עצום, עצום. אז שאלו אותו, מה ההבדל? מה ההבדל בין החסידות? מה ההבדל? מה קיבלת פה? אמר להם, אני אסביר לכם. זה מרק קר וחם. זה ההבדל. זה ההבדל בין חסידות לליטאים. זה מרק קר, זה מרק חם, אבל זה אותו מרק. כולם שוכחים את זה, זה אותו מרק. מה החסידות עושה? היא מחממת המרק. היא מחממת את התורה, היא מחממת את המצוות, היא מחממת את התפילה, היא מחממת ברכת המזון, היא מחממת את הכל. אבל שכחת את המרק, נשמה. אם אתה תבוא עם סיר בלי מרק, אתה לא יכול לחמם כלום. וזה אנשים שכחו. אנשים שכחו מהתורה, זה קליפה. זה קליפה שנמצאת אצל החסידים, זה קליפה שנמצאת אצל הרבה אנשים. הם שכחו את המרק. הם כל היום לומדים ליקוטי מוהר"ן, כל היום נמצא במקווה. 4 שעות במקווה, מה אתה עושה במקווה? 300, לא, אני חייב שי טבילות, אחרי זה אני חייב לטבול עוד פעם, ולטבול עוד פעם. מה אתה עושה? אין מרק. אתה מדליק כל יום את מה? את הסיר, בלי מרק. אין בכלל מרק פה. זה שום דבר, זה כלום, זה שום דבר. כלום, זה שום דבר. הוא אומר רבי נתן, זה מרק קר, וזה מרק מה? מרק חם. יש תורה ג', יש תורה ק"א, יש חלק ב', תורה ע' ב', כל זה כתוב, רבנו אומר, תסתכלו בליקוטי מוהר"ן, לימוד הגמרא. לימוד הגמרא, עין ב', מוח מהיר וחריף. מוח מהיר וחריף, להגדיל את המוח, להגדיל את המוח, להגדיל את המוח. יש, בעלים לתרופה, יש מכתב שכתב רבנו לחתן שלו. אני אקרא לכם את המכתב. בקשתי מחתני האהובי, אני מבקש, אומר רבנו, שתלמד כל יום. מה תלמד כל יום? מה תלמד? ליקוטי מוהר"ן? ליקוטי הלכות? רבנו אומר, תלמד בכל יום שיעור בגמרא. ואני מבקש שתלמד בכל יום שיעור גמרא ופוסק. ולא תעשה חס ושלום מהטפל עיקר. מה זה טפל עיקר, אומר רבנו? רבי נחמן מברסלב. תזניח את לימוד הגמרא, תזניח את הכל, תלמד דברים אחרים. נכון, זה מעורר, זה מעודד, זה חשוב, אבל זה נקרא שאתה עושה את הטפל, מה עיקר? אתה מתחיל ללמוד דברים אחרים חוץ מהגמרא, אתה עוזב את הגמרא, אתה עושה מזה מה? אתה עושה מזה טפל. אתה עושה מזה טפל, זה לא ככה. מה זה תמימות? מה זה נקרא שאדם הוא תמים? מה זה נקרא תמים? למה יעקב היה תמים? מה זה תמימות? מה זה תמימות, אומר רבנו? מה זה נקרא תמימות? יש חכם בעם, סיפורי מעשיות.
רבנו אומר במעשה תשיעי, במעשה ט', שגם קשה לי ללמוד, אני עושה נעליים. מה אתה עשה נעליים. הוא המשיך לדפוק במסמרים. מה אתה עושה? אתה עושה נעל עם 3 קצוות. מה אתה עושה? אני שמח. מה אתה עושה? אתה עכשיו בגמרא, במשנה, בקושי הבנת? כן, תמשיך. אני לא זז מהגמרא, זה נקרא תמימות. זה נקרא תמימות, שאני שומע את השיעור הזה, וממחר בבוקר אני לוקח סימניה, ומתחיל ללמוד משניות, משנה אחרי משנה, מתחיל ללמוד את הגמרא, מתחיל ללמוד את ההלכה שולחן ערוך, מתחיל ללמוד הכל. שמע, אבל בקושי הבנת, אני תם, יצא לך נעליים עם 3 קצוות. זה נקרא תם. אדם שמח, הוא לא עושה את הנעל שלו, אפילו שיש לו 3 קצוות. זה דבש, הוא שמח בזה. הוא אומר את הלימוד בשיא השמחה, בשיא הריקוד, הוא רוקד כמה דקות בשמחה אדירה, ששם את החלקים יושבי בית המדרש, ולא שם את החלקים יושבי קרנות. אדם מסתובב בחוץ, הוא נקרא יושב קרנות. חוץ מהישיבה אין שום דבר, חוץ מהלימוד תורה, אלא כשברוך הוא בעולמו 400 של הלכה, זה נקרא תם, שהוא יושב ליד הגמרא ולא זז מהגמרא. כל הדברים האחרים זה סתם דמיונות, זה סתם מדמה, זה סתם יצר הרע, כל עניין אחר חוץ מלימוד הגמרא, אומר רבנו, זה צוציתא דכיוונתא, זה מלאך שהוא נראה מלאך קדוש, והוא מלאך מזיק, אומר רבנו. חוץ מלימוד התורה, כל מה שהאדם יעשה, זה סתם, זה שום דבר, כלום, שום דבר, זה לא גורם לאדם שום דבר, כלום, שום דבר. האדם לא מבין על זה, לא מבין את הנקודה הזאת. צריך מרק, הוא חייב את המרק. אם אין מרק, אז אפשר לחמם כלום. אי אפשר שום דבר, זה הבסיס, בלי תורה אין כלום. בלי תורה זה לא יעזור שום דבר, לא יזוז שום דבר, אומר רבנו. אדם חייב תורה בהבנה. תורה בהבנה, אני בכוונה חוזר על זה עוד פעם, שזה ייכנס לכם טוב טוב. תתחילו לפתוח שיעורים של מה שאתם עם מחברות, עם לוח, לכתוב, להבין, להתאמץ. אתה תקבל חיבור לתורה. איך שאדם מקבל על עצמו ללמוד תורה, כבר נהיה לו רחמים, הוא מקבל כאלה רחמים גדולים. כתוב ברחמים גדולים הקבצך. רבנו אומר שאנחנו צריכים בעולם רחמים גדולים מעתיקה סתימה. איך מורידים רחמים גדולים מעתיקה סתימה? כולם רואים שידוכים, בנים, ישועות, כל אחד רוצה את זה. אומר רבנו, אין מי שיתפלל עלינו, אין מי שיכול להתפלל להמשיך רחמים כאלה גדולים, כי אף אחד לא יודע כמה כשברוך הוא אוהב אותנו, כמה כשברוך הוא רוצה לעזור לנו, כמה כשברוך הוא רוצה לבטל לנו את כל הגזרות, להמשיך עלינו רק ישועות ורחמים. אומר רבנו, מה המניע? מחמת שאין מי שיכיר את גדולת הבורא כל כך, מגודל הגדות והדחקות. אבל באמת אפשר, אומר רבנו, לבטל כל גזרה, והרק על ידי לימוד התורה. למה לימוד התורה? אומר רבנו, צריך שהקדוש ברוך הוא יתפלל עלינו. אם אנחנו נתפלל על עצמנו, אומר אנחנו נוריד רחמים קטנים, פשוטים. אם הקדוש ברוך הוא יתפלל עלינו, כמה נעשה, נבוא לכותל, נעשה עצרות, נגיד את כל ספר תהילים, אומר רבנו, זה לא התפילה האמיתית עדיין. זה רחמים פשוטים. אומר רבנו, צריך להוריד רחמים מעתיקה סתימה, ברחמים גדולים הקבצך, צריך רחמים גדולים. איך? צריך שהקדוש ברוך הוא בעצמו יתפלל. איך עושים הקדוש ברוך הוא יתפלל עלינו בעצמו? אם אדם לומד תורה בהבנה. אם אדם לומד תורה, על ידי זה הקדוש ברוך הוא, על ידי לימוד התורה, הוא בעצמו מה? הוא בעצמו מתפלל עלינו. הוא בעצמו הקדוש ברוך הוא מה? מתפלל עלינו. אז יורד עלינו מה? יורד רחמים גדולים. רחמים גדולים. הצדיק הזה עכשיו עשה סיום מסכת. אתה יודעים מה זה סיום מסכת? רבנו אמר שאדם מסיים מסכת, מתגלה מלכות בעולם בצורה בכלל להסביר. שאדם לומד מסכת כמו שצריך, בדחילו ורחימו ובהבנה, אומר רבנו תדע לך, בכל מסכת מתגלית מלכות השם. כל מסכת זה היכל עם ספירה. אם אדם לומד מסכת עם ההלכות שלה, עם ההסברים שלה, שאדם צריך להאמין שלומדים מסכת, אפשר, אומר רבנו מה? להביא את הגאולה. אפשר כבר להביא את הגאולה, הכל אפשר להביא. הכל אתה יכול להביא, ברחמים כאלה גדולים. אם אדם היה מאמין מה? בלימוד התורה. בלימוד התורה במה? בהבנה. רק על ידי לימוד התורה בהבנה. זה ההבדל, זה ההבדל. זה ההבדל, תדעו לכם, גם גוי יש לו שכל. גוי יש לו שכל, גוי נולד יש לו גם שכל. מה ההבדל בין יהודי לגוי? יהודי יכול להיוולד עם שכל הכי קטן, הוא יכול להגיע שכל עד אינסוף. לעבור את כל השכלים שבעולם, לעבור את כל השכלים שבעולם. אומר רבנו איך? בתורה כ"א, אני קורא לכם. בהתלהבות הלב נולד מחמת תנועת השכל. רק תנועת השכל. מתי לאדם יש התלהבות שהשכל עובד? הוא לומד, הוא מבין, הוא לומד, הוא מבין את המשנה, הוא מבין את ההלכה. אומר רבנו, אם סתם אדם מתלהב, אתה רואה אדם פתאום רוקד, מכירים את זה? פתאום אדם רוקד, אדם שמח, אדם פשוט רוקד, הוא לא למדן, הוא לא לומד. פתאום אתה רואה אותך בשמחה, פתאום אתה רואה את עצמך, מקבל עצמך. אורות, אומר רבנו, תדע לך, זה זרה.
יש התלהבות שהיא בלי דת, בלי שכל, אומר ההתלהבות הזאת זה סתם התלהבות. השכל זה מה שמביא כלי התלהבות. אומר רבנו בתורה א', רבנו, איך יש לדברים חן? אנחנו רוצים שהתפילה תתקבל. רבנו שם את זה בתורה א', רבי נתן שם את זה בתורה א'. רק על ידי התורה. רבי נתן אומר שבלי התורה, התפילה שלו אין לה שום ערך כמעט. וכל החן והחשיבות שלנו נופל. בתורה א' רבנו אומר, מתקבלים כל התפילות וכל הקשות שאנחנו מבקשים, אומר, והחן והחשיבות של ישראל עולה בעיני כל העמים. נתעלה ונתרומם לפני כל מי שצריכים. אנחנו, החן והחשיבות שלנו עכשיו ירד, למה לומדי התורה הם נמצאים למטה? למה עם ישראל נמצא החשיבות שלו לעומת העולם? זה דבר שאי אפשר בכלל להסביר, למה? כי אנחנו לא מספיק לומדים תורה. איזה תורה? תורה עם הבנה. אם כולם יתחילו ללמוד בהבנה, כל הבלבטים יתחילו לפתוח שיעורים עם הבנה. מה זה הבנה? מה זה דיון? בהבנה פשוטה לפי הדרגה שלך. להבין פשט משנה, פשט הלכה, לכתוב, לסכם, לחזור על המשנה, לפתח את הגמרא, לנסות ללמוד, לקחת חברותה, לנסות ללמוד איתו. תדע לך שאם בא לך עכשיו שמחה ריקודים, אתה מכיר את זה, אתה עכשיו רוקד, שמח, אומר רבנו, תדע לך, זה כמו זיקית. אתם מכירים זיקית שחותכים לה את הזנב, מה קורה לזנב? הוא מתחיל לזוז, נכון? הוא חי או לא חי? הוא לא חי, זה סתם, התלהבות, התלהבות. אז רקעת על השולחן, בסדר, אז עכשיו התלהבת בתפילה, אז בסדר, 5 דקות התלהבת בהתבודדות, הלכת להתבודד, בסדר, התבודדת, התלהבת עכשיו. מה? אומר רבנו, מה עכשיו? אין אותיות התורה, אין במה זה ייכנס. אין מה ייכנס, זה לא נכנס בשום דבר. אז לכן אדם לפעמים, מה הוא רוצה? תאוות העולם הזה, הוא רוצה קדושה, רוצה תאוות קדושה, אומר מה איתי? איך יכול להיות דבר כזה? איך אתה מתלהב לתאווה? מתלהב לקדושה. אומר רבנו, למה? והיא אומר בתורה אין חטא, שפה הוא מתלהב, פה הוא מתלהב לעבירות, זה מבלבל אותו. למה? אומר כי רק על ידי לימוד התורה, אדם מה? נכנס להתלהבות השכל. התלהבות השכל זה מה שבונה את ההתלהבות האמיתית. זה מה שבונה את השכל של האדם. לכן אדם צריך לדעת. יש חסידים ויש ליטאים. מה זה חסידים וליטאים? נתחיל לסיים במה שאמרנו בהתחלה. מה ההבדל בין חסיד לליטאים? אין שום הבדל. מה ההבדל רק? הליטאים חפרו בור. זה התורה. הם חפרו בור. חפרו אותו בעומק של 200 מטר. חפרו, בור מצוין. בור נפלא. הבור שלהם הוא בור מצוין. מה עשו החסידים? החסידים לקחו את אותו בור, לא בור אחר. רבי נחמן מברסלב לא בא להוסיף שום דבר ולשנות שום דבר. הוא בא בסך הכל מה לעשות? לקחת את הדף גמרא, ושיעיר לך הדף גמרא, בשביל זה אתה צריך ליקוטי מוהר"ן. למה לומדים ליקוטי מוהר"ן? בשביל שהדף גמרא יעיר לך בענווה ושפלות, בלי גאווה, עם חיבור לשם. למה מתבודדים? בשביל ללמוד את הדף גמרא יותר עם עומק. למה הולכים למקווה? מה יותר גבוה? מקווה או דף גמרא? בטח שדף גמרא. בטח שדף גמרא. הרבה יותר גבוה ממקווה. אז למה הולכים למקווה, אומרים החסידים? כי אם אני לא אלך למקווה, הדף גמרא שלי יהיה רדוד. הדף גמרא שלי יהיה עם גאווה, בלי ענווה ושפלות, בלי התחברות לשם, בלי אמונה אמיתית. לכן החסידים באים ואומרים, זה מה שרבנו בא. רבנו בא ואומר, תשמע נשמה טובה, תדע לך, אתה עכשיו צריך מה לעשות? להעמיק את מה? להעמיק את הבור, זה הנקודה. למה לומדים ליקוטי מוהר"ן? שהדף גמרא יותר יעיר לי. שאני אעשה עכשיו פסח, שאני אוכל את המצה, המצה הזאת עכשיו מה היא יותר תעיר לי, אני אבין מה זה המצה. בשביל זה לומדים ליקוטי מוהר"ן. אבל מה אנשים עשו? לקחו את ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות, לקחו את החסידות, נגמר. אין בור. פתחנו בור חדש, אין דבר כזה. לכן רבנו אמר, קודם כל אני רוצה אתכם ליטאים. קודם כל תורה. אני רוצה אתכם ליטאים. עכשיו, למדת גמרא, למדת משנה, למדת הלכה, לפי הכוחות שלך, עכשיו לך תתבודד. עכשיו לך למקווה. עכשיו תרקוד ותשמח. עכשיו תעמיק את הבור. עכשיו תעמיק את היהדות. זה חסידות. זה החסידות האמיתית, זה האורגינל. זה רבי נחמן מברסלב האמיתי. רבי נחמן מברסלב לא בא לשנות שום דבר. רבנו אמר, אתה יכול לקמת את כל הליקוטי מוהר"ן, לפרש מה שאתה רוצה. אבל הלכה בשולחן ערוך, אתה לא יכול לעבור סעיף, קוצו של י' בשולחן ערוך, שלא תעבור לי על שולחן ערוך.
רבנו אמר, יש צדיקים שמאחרים את זמן התפילה, והם טועים בזה, רבנו אמר. אני רואה אותך במקווה בשעה 10, מה עם קריאת שמע? מגן אברהם, כבר עבר גאון מווילנה גם. לא, מקווה, חייב מקווה. מה מקווה? יש זמן תפילה, נשמה טובה, מה אתה עושה? לקחו את החסידות ומה? עיוותו אותה. פתחו בור חדש. רבנו לא פתח שום בור חדש. רבנו בא ואמר, אתה צריך את הצדיק שהוא יעיר לך את הדף גמרא. הדף גמרא הוא אותו דף גמרא. המרק הוא אותו מרק. זה מה שרבי נתן אמר. מה ההבדל בין חסיד? מה ההבדל רבי נתן? היית אצל הליטאים, היית אצל החסידים. מה ההבדל? אמר להם, זה אותו מרק. אבל זה מרק קר, זה מרק חם. כשאתה לא לומד חסידות, אז התפילת 18 היא קרה. הברכת המזון קרה. התפילה היא קרה. הגמרא היא קרה. הכל הוא קר. כל האמונה שלך היא קרה. אבל כשאדם לומד ליקוטי מוהר"ן, כשאדם מתבודד, כשאדם הולך למקווה, אז מה קורה? הוא מאיר את הדף גמרא. זה מה שקורה. כשאתה לומד ליקוטי הלכות, מאיר לך הגמרא, מאיר לך התורה, מאיר לך המשנה, מאיר לך ההלכה, מאיר לך המצה, מאיר לך פורים, מאיר לך, אבל זה אותו דבר, צדיקים, זה אותו בור, אל תתבלבלו מזה, זה אותו בור, רק מה צריך לעשות? להעמיק את הבור. לכן רבנו אומר, זה התורה הקדושה. רק על ידי התורה הקדושה, על ידי התורה הקדושה, אם לא, אתה לא תוכל לצאת, לא תוכל לצאת מאנפין חשוכים, אתה צריך להתחיל ללמוד בהבנה, צדיקים, להתחיל ללמוד בהבנה, ואז ההתבודדות תשפיע עליך. אז המקווה זה מצוין, אז הליקוטי מוהר"ן הוא מצוין. אי אפשר גם ללמוד גמרא גם בלי ליקוטי מוהר"ן, כי הדף גמרא לא יאיר, הדף גמרא יהיה בלי אמונה, הדף גמרא יהיה בלי אור, הדף גמרא יהיה בלי ענווה ושפלות, הוא יהיה עם קצת מה, אני ואני. זה העניין של החסידות. החסידות באה להאיר בדור האחרון את התורה. פעם האדמו"ר הרש"ב מחב"ד אמר להם, תדעו לכם, אני לומד כאלה חידושים חסידיים. למה אתה לומד חידושים חסידיים? בשביל שאני אקיים את ההלכות יותר בחיות ושמחה. זה הנקודה. לא לומדים גמרא בשביל שהליקוטי ההלכות יאיר, אלא לומדים ליקוטי ההלכות בשביל שאדם גמרא יאיר. אבל מה אנשים התחילו לעשות? לקחת רק מה? את המסביב. וזו טעות שורשית שהשתרשה, את קליפה מאוד מאוד חמורה, שהשתרשה אצל הרבה מאוד אנשים. הוא מזניח את התורה, הוא מזניח את הגמרא, הוא מזניח את המשנה, והוא כל היום מבלה מה? בקברות צדיקים, בהתבודדות, גם לאומן. יש לי שאלה, כתוב שאדם שהולך לברית, כתוב שנמחלים לו עוונותיו, נכון? אז בואו נלך כל היום לבריתות. נכון? לכאורה, לא? כל היום אני אהיה בבריתות, לא הבנת. אדם שהוא לומד תורה, אדם שעושה תשובה, הוא בא לברית, מאיר לו עכשיו, מה? הנקודה הזאת מאירה לו עכשיו יותר. הנקודה הזאת הוא מקבל עכשיו אור של התשובה. אז מה תעשה? כל היום תהיה בבריתות? מישהו יכול להגיד דבר כזה? זה מה שאדם עושה. הוא כל היום מבלה במה? בדברים שהם מה? הם כביכול באור, וזה לא נכון, אין לך את הכלים. אם אין לך כלים, זה התורה. אז מה אתה תחמם? אין לך מרק, זה הכלים. איפה תכניס את האור? תכניס את הכלי, למה? לכלי כזה קטן? לכן אדם צריך לדעת. זו נקודה מאוד חשובה שתמיד תכניסו אותה טוב טוב למוח. טוב טוב למוח. אי אפשר רק תורה, ואי אפשר רק מה? חסידות. צריך גם את זה וגם את זה. אין או זה או זה. מי שלומד רק תורה, אז יהיה חסר לו מאוד. התורה לא תאיר לו, האמונה לא תאיר לו. לא יאיר לו המצוות. הדף גמרא לא יהיה מספיק בענווה ושפלות. אבל מי שילמד רק את האור, רק את החסידות, רק את הליקוטי מוהר"ן, רק את התניא, רק את הליקוטי ההלכות, אז יהיה לו רק אור, אבל אין לו מה להעיר. אין לו שכל, אין לו כלום, אין מוח, אין על מה להתבודד, אין על מה להכיל את זה. לכן חייב גם את זה וגם את זה. זה הנוסחה האמיתית, זה חסיד אמיתי, זה ברסלב אמיתי. זה רבי נחמן מברסלב האמיתי. זה שהאדם לוקח את התורה שהוא למד, עכשיו הוא יוצא לשדה. עכשיו תרקוד. גמרת שעות גמרא בכולל, עכשיו נשמה טובה, אין שום בעיה. שים מוזיקה, תרקוד 10 דקות, רבע שעה. עכשיו עשינו שיעור תורה, עכשיו אפשר לרקוד. תרקוד 5 דקות, תשיר, תשמח, תהיה בענווה ושפלות, תעלה את מה? את כל התורה, שיהיה לה שמחה, מצוין. עכשיו תלך למקווה. המקווה הזה יהיה מה? המקווה הזה ייתן לך שהתורה תהיה יותר טהורה. אבל כל הנקודה היא שהיא תאיר לך את התורה. אם אין תורה, אין שום דבר. זו נקודה שאדם צריך מאוד מאוד להבין. וזה כתוב באין סוף תורות ברבנו. וזה החסידות האמיתית. זה חסיד אמיתי.
עובד השם אמיתי זה האדם שלומד תורה בהבנה, ועל זה הוא מלביש את האור. הוא בונה מה? כלים, על זה הוא בונה מה? הכלים האלה נכנסים אור, נכנס אור ואור ואור,